מפורים ומיום העצמאות, שלושת החגים האחרים שיש בהם מסיבה של הישיבה, ואני לא קובע מה יותר חשוב, חס וחלילה, אבל זה היה חג אמיתי. וזה לא היה העיקר. העיקר היה שהולכים לירושלים, מתפללים בכותל יחד עם כולם. אני מניח שרובם, רוב היושבים פה זוכרים את החוויה של להתפלל גם בשנים עברו עם הישיבה ביום ירושלים לפנות בוקר, ואחרי זה יוצאים לסיורים. וכששואלים אותי, מתי החלטת שאתה רוצה להתעסק בירושלים? אז יש אולי שניים, שלושה ששמעו את זה כבר ממני פה, אבל תמיד אני אומר שזה היה באיזשהו סיור של משה שפירא, שלוש שנים מעליי בישיבת הר עציון, סיור ביום ירושלים, נהניתי כל כך מהסיור ומהתפילה, והייתי בכזה היי, אז אמרתי, אני רוצה להיות כזה כשאני אהיה גדול. אז עובדה שאני מתעסק בירושלים, לא יודע, רק בגלל זה. אבל עובדה היא שלפעמים כשאתה מתרחק טיפה, אתה חוזר לירושלים וליום ירושלים בצורה יותר שלמה ומזווית אחרת. היום כשאני מאוד מרוחק באופן יחסי גיאוגרפית, בשלמות מחולה שבצפון בקעת הירדן, אז ככה עוד יותר טוב שיש להזדמנות הזאת לשבת ולדבר קצת על ירושלים. ואם הייתם רואים איזו הקדשה יפה קיבלתי מהרב יצחק בספר, הייתם מבינים שרק בגלל זה היה שווה לי לבוא. אבל פטור בלא דיבור תכני אי אפשר. אז בואו נדבר קצת על השאלה של איפה נגמרת ירושלים. קראתי לזה התלבטות מן המאות הקודמות. פעם הייתי אומר מן המאה הקודמת, אבל בינתיים חילפנו מאה, אז זה כבר המאות הקודמות. וכשאנחנו חושבים על ירושלים היום, אני כמובן אעסוק בעת החדשה, למרות שהספר הוא ספר מקראי, אבל ירושלים כעיר שחוברה לה יחדיו גם בין ישר לחדש. כשאנחנו חושבים היום על ירושלים באופן טבעי מאוד, אנחנו חושבים על ירושלים כזו שיש לה עיר עתיקה, ולצידה עיר חדשה. כל אחד מסמלת את מה שהיא מסמלת, משמעותה של כל אחד כבודה במקומה המונח, למרות שירושלים המקודשת היא כמובן יותר באזור של העיר העתיקה, אבל זו עיר אחת, באמת כעיר שחוברה לה יחדיו. אבל כאשר ירושלים החלה להתפתח אל מחוץ לחומות, מסתבר שהדבר הזה לא היה כזה פשוט. ואל תלכו ישר לוויכוח על מתי קוראים את המגילה במאה שערים ובשכונות אחרות, אנחנו נגיע לזה עוד רבע שעה. היו ויכוחים אחרים לחלוטין, ואני דווקא רוצה להתחיל בציטוט שמי שרואה את המסך יכול לראות. אותו ציטוט של שי עגנון מספרות תהילה, אחד מהסיפורים, מסיפורות תהילה, אחד הסיפורים המפורסמים ביותר. ושימו לב מה קורה כשהגיבור של הסיפור מספר לתהילה איפה הוא גר. אמרתי לה, בחילו בירושלים הנידר, וכי נחלת שיבה אינה ירושלים. אמרה תילי, חס ושלום, מי אומר כן? עד רבה, תדע ירושלים להיות מתרחבת מכל צדדיה, עד המסק. אלא, עין שראתה את ירושלים שרויה כולה לפנים מן החומה, לא הרגילה לראות כל שנבנה מחוץ לחומה, לחומות ירושלים כירושלים עצמה. ארץ ישראל כולה קדושה, ואין צריך לומר סביבות ירושלים, אבל לפנים מן החומה מקודש קדושה מעולה. עכשיו שימו לב, מה שתהילה הדמיונית, הרי זו לא דמות היסטורית, אומרת בספר, היא אומרת, עזבו אותי כרגע מהשאלה מה באמת, איפה נגמרת ירושלים. מנטלית, רגשית, עין שהתרגלה לראות את ירושלים כולה שרויה לפנים מן החומה, לא התרגלה לראות את השכונות כמו ירושלים עצמה. ועד כמה שהדבר יפתיע או לא יפתיע אותנו, לתחושת הבטן הזאת, לרגש הזה, בסופו של דבר נמצאו גם משמעויות הלכתיות, לפחות לפי חלק מהפוסקים הירושלמים, לא לפי כולם. זאת אומרת, הרגש היה מספיק משמעותי כדי לשנות פסיקה, או לפחות כדי לעורר עימות לגבי פסיקה. תדלג עוד ציטוט אחד, אפשר? אני פשוט לא רואה מה רואים, כן? דוד ילין, נהדר. עכשיו, כדי להראות לכם שזה לא רק אותה סגנה שהייתה בירושלים, שמסתבר שהייתה ככה מאוד מאוד שמרנית ואורתודוקסית, הייתה לכם דוד ילין. ודוד ילין דמות קצת יותר מורכבת, למרות שהוא כמובן גדל בבית של אחד מייסדי נחלת שיבה. דמות מאוד מאוד מורכבת, ושימו לב, הוא מתייחס לחומה, והוא כותב על החומה כך. כל איש יודע אתה כי חומת ירושלים אך למותר היא, לא להגן ולא לסגב בתנאי מלחמות ימינו, ברגע שיש נשק תלול מסלול כבר לא צריך חומות. ועוד לפני שנים לא רבות הוצאה לחלצה לאבניה ולמוכרן למבנה הבניינים החדשים. הוא כותב את זה ב-1898. ובכל זאת לא נעם לבני ירושלים רגע ראותם בהונף הגרזן על טור האבנים העליון בחלק החומה שבין מגדל דוד ושער יפו, לקרקר קיר ולנפץ אבנה ואבני הטורים הבאים אחריו ארצה ככלי אין חפץ בו. הוא מתייחס לאותו שלב שבו מה שהיה בחומה בין מגדל דוד לבין שער יפו הוסר לרגל ביקורו של וילהלם הקיסר הגרמני ב-1898, ודוד ילין אומר, תעזבו, אנחנו יודעים שהחומה היא לא משמעותית ברמה הפרקטית המלחמתית שלה, אבל קשה לנו ליהודי לראות שמקעקעים את חומת ירושלים, ולו גם אם זה לצורך פרקטי חשוב. ככל היות חומת ירושלים חדשה כנגד יתר בענייניה הנושנים, כי עוד טרם עלו לה 400 שנה. חבר'ה, קודם כל נזכור שהחומה היא צעירה, אתה משווה את זה לעיר דוד, כן, זה 3,000 שנה וזה 400 שנה.
הנה היא הנותנת את המראה העתיק לעירנו כולה, היא המעלה הלב רואה המליצות קדמוניות מחזיונות חוזינו, והמון זיכרונות ממעשים ומקרים אשר נעשו ויקרו לפניה בכל תקופותיה השונות. וירושלים מבלי חומה תראה לו כדבר שלם ומאחד, כי אם כקיבוץ של רחובות וחורבות עתיקות, הצבורות אישה אל יד ראותה, כגוף האדם בהיפשט מעליו אורו. אומר לך גם דוד ילין, לא משנה מה החשיבות של החומה, אותה תחושת בטן שעגנון מצטט בשם תהילה, היא זו שאומרת ירושלים הקדושה, היא ירושלים שלפנים מן החומה. ומחוץ לחומה, זה כבר אפס קצת פחות קדוש. עכשיו, יכולתם להגיד שהם חשבו כך או הרגישו כך, משום שהם חשבו שהייתה זהות גיאוגרפית בין חומת העיר העתיקה הנוכחית שבנה סולטן, הסולטן סולמן המפואר לפני 400-500 שנה, הם חשבו שזה זהה לחומות של ירושלים בעת העתיקה שתחמו את קדושתה בתקופת בית שני או בתקופת בית ראשון, אבל הם לא חשבו את זה, הם לא ידעו את זה, ואני אוהב להשתמש, תעביר עוד שקופית אחת, אני אוהב להשתמש בציטוט הזה של הרב טוקצ'ינסקי, רבי חימיכל טוקצ'ינסקי, כן? בספרו עיר הקודש והמקדש, שיצא אומנם ב-1969, אבל הדברים נכתבו כמה עשרות שנים לפני כן, הוא כבר לא היה בחיים ב-69, אם אני זוכר נכון, ושימו לב מה הוא כותב. חומת ירושלים חלו בה שינויים רבים על ידי בוניה ומחריביה ומקימיה השונים, מזמנים ובתקופות שונות רבה רבות. ומבלי להיכנס כאן מפרקי דברי הימים שלהם, נספור רק את מספר השינויים העיקריים של החומה, ולבסוף הוא מוסיף כי כל קווי החומות שנבנו אחרי החורבן, מלבד מה שאינם מעניינים לנו, שכל עיקר מגמתנו היא גבולי ירושלים מקודשה, לא נודעו לנו כי אם הם מקצת את אשר מודיעים סופרי הנוצרים, בייחוד בליס ודיקי וכו' וכו'. למה אני מביא את זה? אנשי ירושלים ידעו שחומת סולטן, הסולטן סולמן המפואר, איננה כלום מבחינת קדושה. היא לא משמעותית, כי היא לא זהה לחומה של ימי בית ראשון, היא איננה זהה לחומה של ימי בית שני. ובכל זאת, קשה היה להם להינתק מן החיבור הרגשי אל ירושלים, הוא אותו חיבור רגשי שהגנון כותב, עין שהתרגלה לראות את ירושלים כולה השרויה לפנים מן החומה, לא התרגלה לראות את מה שבתוך ירושלים חוץ רחם כאותה ירושלים. ולדבר הזה כאמור היו השלכות. ההשלכות הראשונות, האוויר השקופית, ההשלכות הראשונות היו כמובן בשאלה של עירוב. האם אני יכול וצריך להפוך את ירושלים העתיקה ואת ירושלים החדשה לברת אותו עירוב? שצריך לומר שעד שהחומה לא נפרצה ב-1898 לא היה צריך עירוב בכלל בירושלים, היה צריך עירובי חצרות, דברים אחרים, אבל לא היה צריך צורת הפצח, כי יש שערים והם גם סגורים בלילה. אבל ברגע שהחומה נפרצת, אז קודם כל צריך לעשות עירוב בעיר, ואתם רואים בהוכרחו תושבי ירושלים לעשות התיקונים הידועים של צורת הפתח גם לעיר העתיקה. מתחילה עשו לה פרצה גופה צורת הפתח, הפרצה שבין מגדל דוד לבין שער יפו, אחר כך עשו תיקונים כאלה לתחילת הרחובות הפנימיות של העיר, ובהמשך ישנו דיון האם אנחנו רוצים לחבר את העירוב של ירושלים החדשה לירושלים העתיקה. עכשיו, בעינינו שגדלנו בירושלים, ודאי אני, אבל גם אתם, גדלתם בין אם אתם גרים של בין אם לא, מה זה עירוב שהוא רק ירושלים העתיקה ועירוב שהוא רק ירושלים החדשה? הלא זו אותו עיר. זה אפילו פוגם בעירוב, אם אתה מחלק את העירוב לשניים, משום שאתה הופך אותו לחוכא ואטלולא. הרי עירוב צריך להיות, ברור שהלכתית זה תופס, כן, אני ודאי לא אגיד שזה לא תופס הלכתית, אבל תודעתית, תפיסתית, מה, אתה עושה צורת הפתח במקום שהוא בעצם למעשה באמצע העיר. אבל כן, הייתה התלבטות, האם אני מחבר את השכונות החדשות אל העיר העתיקה, בגלל שזה לא אותו דבר, כן או לא. השלב הבא, היא ויכוח שכמה מהאנשים, מהרבנים והפוסקים מתלבטים בו, וזה, תעביר תמונה אם לא העברת קריאה על ראיית החומה, וזה השאלה, מתי אני צריך לקרוא? עכשיו, ירושלים היא עיר אחת, כל הרואה הרי יהודה וחורבנן צריך לקרוא. אז מה זה הרי יהודה וחורבנן? מה, אתה צריך לראות את מקום המקדש? זו שאלה הלכתית. אבל אם אתה לא אומר שאתה צריך לראות דווקא את מקום המקדש, אלא את הרי יהודה, אתה רואה את ירושלים, אז מה זה ירושלים? רק כשאתה מגיע לעיר העתיקה ורואה את החומה, אתה צריך לקרוא אולי קצת לפני כן. מה אתם רואים שם עכשיו? את כל הציטוטים? לגמרי. אז גיליתי, חבל. הראיתי לכם את הציטוט היפה כבר לפני, אבל זה מה יש. תראו מה כותב הרב טוקצ'ינסקי בעיר הקודש והמקדש. ראיית ירושלים היא דווקא ירושלים העתיקה המקודשה, או גם הר ציון שבדרומה. ואפילו רואה רק החומה סביבה, אבל לא כשרואה פה כבר ירושלים. טוב, זו פסיקה הלכתית די מקובלת. אתה רוצה לקרוא על ירושלים, ויש אנשים שרוצים לקיים את המצווה הזאת, אז הם צריכים להתקרב ולראות את ירושלים המקודשה, או את הר ציון שבתקופת בית ראשון, סוף בית ראשון, המלך חזקיהו ודאי, החומה האחרונה של ימי בית ראשון, או בתחילת תקופת בית שני, כבר נמצאת בתוך תחומי ירושלים. אבל, שימו לב מה הרייץ. כותב טקסט מעניין אחר, והוא כותב על ההגעה שלו לירושלים 1929, שבועות אחדים לפני המאורעות, מחסית שעת הנסיעה מלוד שוב השפיעה עליי קשות.
ברם בהתקרבנו לירושלים בציפייתנו לראות לראשונה מרחוק את ירושלים, הקריאה. כשרואים את ירושלים יש לקרוא הקריאה, ועל ירושלים העכשווית עם בתי הקולנוע שהקימו שם מותר לקרוא פעמיים. עכשיו, הציטוט נחמד, ובשביל זה הבאתי אותו, אבל מה שחשוב זה שמהטקסט הזה אתה מבין שמתי הוא קרה. הוא קרה כשהוא היה בדרך ברכבת. שתור, רכבת, אתה, כשאתה בדרך מתקרב לירושלים, מסתכל מהחלון של הרכבת, אתה לא רואה ישר את העיר העתיקה, ודאי לא את תחום ירושלים המקודשה, משום שבעיני הרייץ, ירושלים היא עיר אחת. וכשאתה רואה את גבעת שאול, אתה רואה את ירושלים בחורבנה. זה שהבתים של גבעת שאול הם יפים, והבתים של העיר העתיקה עשויים אבן צהבהבה שעליו הירוקת. מה זה אומר? זה לא אומר שום דבר, זו עיר אחת, אבל זו אותה התלבטות. האם אני מתייחס לעיר החדשה כמו שאני מתייחס לעיר העתיקה? ומה שבשבילנו היא התלבטות פוליטית, לאומית, אצל חלק מהאנשים שחווים את המהלך של ההתרחבות של ירושלים, זו התלבטות הלכתית, שמשקפת גם תפיסות הלכתיות שונות, אבל גם הלכי רוח שונים. האם באמת כשאנו בונים פה את השכונות החדשות, אנחנו מרחיבים את ירושלים, או שאנחנו בונים משהו שהוא לגמרי אחר? כמובן, כשנגיע לשאלה של קריאת המגילה, הדבר הזה יהיה עוד יותר משמעותי. אבל אתם רואים שזה לא רק בנושאים האלה. למשל, תעביר תמונה, למשל, יוסף ריבלין, זה בעצם יוסף, יואל יוסף ריבלין, זה האבא של הנשיא, אבל הוא מצטט פה טקסטים שעברו במשפחת ריבלין מכך וכך עשרות שנים, יש על זה ויכוח היסטורי ממש קשה, ככל שוויכוח היסטורי על משהו שקרה לפני 150 שנה יכול להיות קשה, והם, משפחת ריבלין, יש פה את דוקטור מורגנשטרן, אריה מורגנשטרן, שוודאי יכול להסביר את הדברים האלה הרבה יותר טוב ממני, אבל אני חוסך לך את זה, אריה. ואנשי משפחת ריבלין מחלקים את תחומי ירושלים העתיקה לכמה וכמה מתחמים מבחינת רמת הקדושה שלהם, ואחד המתחמים נקרא חומת ירושלים. וראשית כל צריך להרחיק את כוחות הטומאה של שרו של עשיו המרוכזים ומבוצרים בשערי ירושלים בזמן חורבנה. ולמהם אינם מרוכזים אלא בשערי ירושלים, שכן להיקף השטח של חומות ירושלים אין בכוחם להיכנס. כמו שכתוב על חומותייך ירושלים, הפקדתי שומרים כל היום וכל הלילה. זאת אומרת, גם בעיני הטקסטים החצי קבליים האלה, מין ככה קבלה חצי משפחתית, אפשר לומר שמשפחת ריבלין, לחומות ירושלים יש משמעות. הגם שזה לא החומות של הבית ראשון ולא החומות של בית שני, והגם שאנחנו כבר עיר אחת גדולה, הטקסטים האלה נכתבים שיש כבר שכונות מחוץ לחומות, עדיין החומות הם משהו מיוחד. יש המון המון סיפורים על תלמידי חכמים, בעיקר מקרב קבוצת תלמידי הגר"א, שלא מוכנים לצאת, מהעיר העתיקה, לא מירושלים, לא מהעיר העתיקה. אפילו להרשמו את סלן, אמרו שהוא יוצא מהעיר העתיקה, רבה האשכנזי של ירושלים, לא, לא מוכתר, אבל פרקטית היה רב של ירושלים במשך 60 וכמה שנה, והוא לרחוב המאה ה-19, והוא לא מוכן אלא במקרים קיצוניים לצאת מחומת העיר העתיקה, והוא לא היחיד, ישנם עוד אנשים, הוא גם, כשהוא הגיע לראשונה לירושלים, הוא נשק את החומה, וזה תיעוד מאוד מאוד יפה, ממש הוא נשק את החומה שבנה סולימן המפואר. כן, מה לעשות? זאת אומרת, הדבר שהוא פרקטי, והוא סתם בעל ערך היסטורי, הופך לדבר מקודש, כי ירושלים היא כל כך מקודשת. היא כל כך מקודשת שהיא הופכת גם מרכיבים פרקטיים של הבניין שלה למרכיבים מקודשים. בואו נתקדם עוד טיפה. שימו לב, המשנה הבאה. העברת, כן? משנה בכתובות, פרק י"ג, משנה י"א. הכל מעלים לארץ ישראל ואין הכל מוציאין. הכל מעלים מירושלים ואין הכל מוציאין. אחד האנשים ואחד אנשים. אוקיי, אז זה ברור. אחד מבני הזוג רוצה לעבור מארצות הברית לארץ ישראל, הוא יכול לכפות, כן, או יכול להוציא כתובה. כנ"ל עם זה, מחוץ לירושלים, מירושלים. האם ההלכה הזאת נוהגת היום? לא נתווכח על זה כרגע. אבל, מה קורה אם בני הזוג גרים בקריית משה, ואחד מבני הזוג רוצה לעבור לעיר העתיקה? האם הוא יכול לכפות את בן הזוג השני לעבור, או לצאת בלא כתובה, או לא? וכאן ישנה מחלוקת. ישנה מחלוקת. אחד הרבנים, תלמידי חכמים עצומים, אבל גם אחד האנשים, אפשר לומר ככה, ולא בזלזול, אלא בחיבה, אחד האנשים הצבעוניים במאה ה-19 בירושלים, הרב עקיבא יוסף שלזינגר, שאם אתם זוכרים, גם ביקש לחדש את התקיעה בירושלים בשבת, אז הוא, באחד מספרי השו"ת שלו, מתלבט בדבר הזה, ולא סוגר עד הסוף, אבל ניתן להבין שכן, אפשר לכפות, לעבור מהעיר החדשה לעיר העתיקה. ושוב, זה על סמך התפיסה שהעיר העתיקה מקודשת קדושה מעולה, בדיוק כמו שאמרה אותה גיבורה מדומיינת, תהילה של שי עגנון. עכשיו אפשר לומר, הרב שלזינגר, באמת, זה השוליים, זה הפריפריה ההלכתית. אבל קודם כל הרב עקיבא יוסף שלזינגר ידיו רב לא בהלכה, כן? לא צריך כמובן לזלזל. ומעבר לכך, אני חושב שמה שמעניין זה מה שזה מבטא. זאת אומרת, יש פה איזושהי זהות
בין מה שאנחנו רגילים לתפוס כעתיק לבין משהו קדוש. הרי יש פסקו אחרת, גם מי שרוצה היה שיעור על הנושא הזה ספציפית, אם מותר לאכוף את בן הזוג מהעיר החדשה לעיר העתיקה, אחד מהכינוסים של מוסד הרב קוק, שיעור של, של הרב ישראל מאיר לאו, בזמנו דיבר על זה, ולפי דעתי, אם אני זוכר נכון, הוא אמר שמן הראוי לא לריב על הנושא הזה, זה דבר ראשון באופן כללי, בין בני זוג, וגם הכפייה היא מורכבת, אבל הוא מביא צדדים לכאן ולכאן. אתם רואים עכשיו תמונה של, אתם רואים תמונה של שערים? כן, יפה. אז מישהו מזהה את התמונה, טוב, אתם מזהים, נכון? מאיפה זה? מה זה? זה ישיבת בית אל, נכון? זה ישיבת בית אל ברובע, וכמובן יש דלת מקבילה לדבר הזה, לאוהבי ירושלים. איפה עוד יש דלת כזו בירושלים? אין לכם סיכוי. זו האמת, אין לכם סיכוי. אלא אם כן נולדתם ברחוב רשבם, במקור ברוך, ואתם זוכרים את בית כנסת טוויג של העיראקים. אבל אתם לא, אז אתם לא זוכרים שגם שם יש דלת כזו. עכשיו, זה היה בית כנסת שהתפללו שם הרב מרדכי אליהו כך וכך שנים, בית כנסת עם הרבה סיפורים. אבל שימו לב מה קורה פה על השער הזה. והשער הזה הוא שער נהדר, תעזבו שנייה את הרמקול. השער הזה הוא נהדר, משום שמצוירים על, על השער בריקועי אלומיניום, כל השערים של ירושלים. עכשיו, איזה שער לא נמצא כאן? אתם לא רואים כי זה רחוק לכם. אבל אתם יכולים להניח שהשער החדש לא נמצא פה. למה השער החדש לא נמצא? קודם כל כי הוא חדש. ומעבר לזה, בשביל השער החדש, הורתו ולידתו בטומאה. כל מטרתו הייתה לחבר את הרובע הנוצרי למוסדות הנוצריים מחוץ לחומות. אבל תעזבו את השער החדש כרגע. איזו קדושה יש בשערים הללו שבנה סולטן סולימאן המפואר, שאתה שם אותם על הדלת של ישיבת המקובלים בית אל. אין בהם קדושה ממשית, אלא אם אתה זוכר כל הזמן שבעיני מי שגדל, שירושלים העתיקה הייתה כל מה שהיינו רגילים לראות בירושלים, החומה תוחמת קדושה. וזה המקום שעליו אתה קורע, וייתכן ש... יש שם איזה צורות התנהגות שכל שומרי החומות מנסה לקבוע כל מיני תקנות של התנהגות בתוך החומה, למרות שזה בסך הכל חומה טורקית, עובדה. זה ממשיך כך עוד ועוד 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 מקרים. אני רוצה עכשיו לדלג למקרים יותר מפורסמים, אל תדאגו, אני לא אמשוך עוד הרבה. תדלג למפה הזו, הזו השלישית. תעבור שלוש מפה, עוד אחד, עוד אחד. או, יפה. עכשיו בואו נדבר קצת על הסוגיה היותר מוכרת ואחרי זה... בעצם אני רוצה לדבר על עוד שתי סוגיות. סוגיה אחת זה רק שניים שלושה ציטוטים לגבי ירושלים, לגבי קריאת המגילה בירושלים, ולאחר מכן לגבי גידול אילנות בירושלים. אבל בואו נתחיל בקריאת המגילה. אתם רואים פה את המפה של ירושלים שמחוץ לחומות בעשרות השנים הראשונות. כולם רואים את המעטפת הראשונה של השכונות של ירושלים, שזה משכנות שאני, מחנה ישראל, נחלת שבעה, מאה שערים, איזה מין חצי עיגול סביב החומות של ירושלים. ולאחר מכן יש התחלה של בניית שכונות גם על ציר דרך יפו, מה שאתם רואים כאן, את נחלת שבעה, אבן ישראל, משכנות ישראל ובית יעקב. ובאמת כל עוד השכונות הראשונות נבנו בצמוד לחומה או בסמוך לחומה, לא היה ויכוח מתי קוראים את המגילה בשכונות הללו. אבל ברגע שהשכונות מתחילות להיבנות על דרך יפו, קרי הן מתרחקות מערבה, ישנו ויכוח מתי קוראים את המגילה. ואז התבלבלו, הוויכוח הוא לא על רמות ועל גילו. הוויכוח הוא על נחלת שבעה. הנחלת שבעה, איך אני יודע את זה? משום שהרב משה נחמיה כהנוב הוא ראש ישיבת עץ חיים. לא כותל קנים, כן, דמות דמות חשובה. בשו"ת שלו תורה מציון, שראיתיו לראשונה בספריית הרב תמר, בספרייה של הישיבה, כשהייתי בשנה הבאה וחיפשתי כנראה נושאים אחרים ללמוד חוץ מהלכות שבת. סלומנתי גם הלכות שבת, אבל גם התעסקתי בענייני ירושלים. ובשו"ת, בכתב עת שלו, שהוא בעצם גם חצי שו"ת, תורה מציון, שיצא בשנות ה-80 בירושלים, על רב משה נחמיה כהנוב, הוא כותב בתשובה, שימו לב, תעבור עוד שתי שקופיות, עד שאתה רואה ציטוט שכתוב עליו הרב משה נחמיה, אתם רואים שני ציטוטים? יפה, תראו את הציטוט העליון. הוא כותב כך ב-1878, יש בערך 4 שכונות מחוץ לחומות. אתה מכל היוצא מזה להלכה כי כל העיירות מאה שערים נחלת שבעה משכנות אבן ישראל הם בכלל נראה וגם סמוך לפי דעתי. אך בית יעקב אינה סמוכה ואינה נראה וברור כי חוץ לתחום וכל האומר שיתוך התחום אינו אלא טועה ומחזר. עכשיו, כמה דברים מעניינים לגבי הציטוט הזה. ראשית, זה מדבר על נחלת שבעה. נחלת שבעה היא מרחק מאוד מאוד קטן לעיר העתיקה. על מה יותר מעניין בטקסט הזה? איך הוא קורא לשכונות? זה העיירות? זה דבר מדהים. היית שואלים, אם היית חושב כמונו, מה היית אומר? האם הקדושה של ירושלים מתפשטת עד כ... מבחינתו, ברור לחלוטין שזה לא ירושלים. השאלה אם זה סמוך ונראה לירושלים. סמוך כן, נראה לא, אבל ודאי לא חלק מירושלים. אצלנו היום אנחנו פוסקים שבנחלת שבעה קוראים את התוו בגלל שהיא סמוך ונראה לירושלים, או בגלל שהיא ירושלים. זו שאלה אמיתית, משום שהיא תשפיע עלינו כשנפסוק לגבי מקומות יותר מרוחקים. אבל זאת השאלה עצמה. עכשיו, נחלת שבעה בסופו של דבר נפסק
שאין מה להתווכח, כי גם אם אתה חושב שזה מחוץ לירושלים, זה סמוך ונראה לירושלים, אז כולנו נקרא בית הדבר. אבל מה קורה כשאתה מתחיל להתרחק לכיוון שוק מחנה יהודה, שכונת בית יעקב, שהיום אפשר לראות אותה ממש מול תחנת הרכבת הקלה של השוק, ושם מתחיל ויכוח. עכשיו, הראשון שנשאל את השאלה בבית יעקב, ב-1876 כשנבנתה, היה, או שנה אחרי זה בעצם, היה המעריל דיסקין. לרוע המזל, יש לנו רק את חלק מהתשובות שלו, יש לנו רק את השאלה ולא את התשובה. והרב דיסקין כנראה פסק עליהם לקרוא ביהודה לד, רק שהם פשוט לא הקשיבו. הם לא הסכימו להיות מחוץ לירושלים, אנחנו ירושלמים, מה? זאת אומרת, אתה לא יכול. אם אני לא גר בירושלים, תכף תגיד לי גם שאתה לא נותן לי כספי חלוקה. לא ברמה הפרקטית, אני גר בירושלים כדי לחיות בירושלים. עוברות כמה עשרות שנים שבהם הם בהתחלה מתחילים לקרוא יומיים יהודה לד, בסוף מחליטים לקרוא רק לדבר, ואז הם רוצים לקבל איזה גושפנקה הלכתית. שואלים את הרב יוסף חיים זוננפלד, רבה של ירושלים החרדית, ושימו לב מה הוא כותב, זה הציטוט השני שיש לכם פה. מבלי אומר דעתי בהחלט ומבלי גם אומר שדעתי נוטה כי קריאת המגילה אין לה עניין לנתינת עיבורים לעיבורים, יודע אני שאין יושבי השכונות חפצים להיבדל מאנשי ירושלים, נפשם שוקקה להיקרא בני ירושלים לכל ענייני העיר, כי על כן משער אני שלמעשה תקראו גם אתם בית אדבר. זה היה פדיחה. טוב, נכבה. אבל אתם יודעים, השבוע של יום ירושלים, שבוע קשה. כולם מתקשרים אליך. עכשיו, הרב זוננפלד מבין פה משהו מאוד מעניין. הרב זוננפלד אומר, קודם כל, אני יכול לפסוק מה שאני רוצה, הם יקראו בדבר. זו תפיסה יפה של רב. אבל דבר שני, הרב זוננפלד אומר, ההשתוקקות לירושלים הופכת את זה לירושלים. העובדה שאתה רוצה לגור בירושלים, ואתה אומר, אני גר בתוך ירושלים, הופכת את זה להיות חלק מהעיר. עכשיו, שלא תהיה טעות. אני לא עומד כאן לא כפוסק ולא חצי פוסק ואפילו לא עשירית פוסק. אני רק מנסה לקרוא את הטקסטים האלה כהיסטוריון ולומר מה עומד מאחוריהם. ודאי שלא היו שואלים אותי, הייתי אומר, תשאלו פוסקים. אבל זה טקסט נהדר, משום שהוא אומר, הגיאוגרפיה והתודעה הגיאוגרפית משפיעה על מה נקרא עיר ומה לא נקרא עיר. ומה שבעיני האנשים הראשונים אולי נראה להם רחוק ולא רלוונטי, בעיניי הוא כן רלוונטי. והנה, תעביר עוד אחד. וזה כבר טוגצ'ינסקי, ובחותרי למצוא זכות למנהג השכונות, עלתה דעתי היסוס חדש בנוגע לירושלים החדשה, אפשר שאפילו אם היא מחוץ לגבול סמוך ונראה, בכל ארקטי, הנם תושביה בכלל בין כרך משום הקשר התמידי היישובי שיש לו תושבים עם העיר העתיקה המוקפה, מקושרים עם העיר הכללית לא רק בענייני הממשלה, המים העירונים והדואר, אלא גם בכל שאר ענייניהם כגון גיטים וקידושין וכתובות, שם העיר ומנהגיה, הקהילה, שחיטה, חברה קדישה, צדקות, רבנות בדץ, וכולי וכולי וכולי. אתה מרשה לי עוד סוגיה אחת, מיכאל? עוד סוגיה אחת, קהילו, חבל, אני כבר הגעתי. אז הסוגיה האחרונה שאני מבטיח זו האחרונה, כי פשוט לא הכנתי יותר. הסוגיה האחרונה זה האם מותר לגדל אילנות בירושלים. והסוגיה הזאת התעוררה בשכונת מאה שערים. תעביר עד שאתה רואה ציטוט שמתחיל כעיר בתוך עיר. ואנחנו לא נקרא את כל הציטוט, אבל שוב נחזור לאותו היסטוריון דגול, שי עגנון, שכותב אתמול שלשום של ירושלים, כעיר בתוך עיר שרויה מאה שערים בתוך ירושלים, אין בה לא בירניות, פלטריות, בואו נדלק כמה שורות. עד אמצע הציטוט, בראשונה ביקשו לזרוע להם חיטה ולשתול להם אתרוגים, כדי שיהיה אדם קוצר לו מתוך שדה או חיטה למצה שמורה ולוקח לו אתרוג משלו, אלא שירושלים מקודשת קדושה יתרה ואין נותנים בגנות ופרדסות, ואינה נזרע, ואינה נחרש, משום סירחון, נמלכו ולא זרו. עכשיו, עגנון ידע היטב היסטוריה. הוא ידע היטב היסטוריה. על מה זה מדובר? תעבור אפילו ארבע שקופיות, יש תמונות, אני מעביר אותן. תעבור ארבע שקופיות, אתה רואה שלושה ציטוטים. הראשון זה ציטוט מתוך מסכת בבא קמא, עשרה דברים נאמרו בירושלים, אין הבית חלותה ואין המביאה אל הערופה וכו' וכו', ואין עושים בגנות ופרדסות חוץ מגינת ורדים שהייתה ממי הנביאים הראשונים, ואין מגדלים בתרנגולים וכו'. בגמרא נאמר מפורשות שבירושלים לא עושים גנות ופרדסים, אבל מה הבעיה? שתי שאלות הלכתיות, ראשית, האם ההלכות האלה עדיין נוהגות בירושלים היום? שנית, מה ירושלים? האם נוהגות בירושלים היום? מחלוקת פוסקים, רוב הראשונים אומרים שהן לא נוהגות. כפתור הפרח, השטורי הפרחי, שאני מחויב לצטט אותו פעם אחת בשבוע, כי הוא פשוט גדל בבית שען, גר בבית שען לא רחוק מאיפה שאני גר, אז הוא כותב שזה כן להלכה גם היום, ולישראל משקלו, בעל פעת השולחן, כותב שזה נוהג היום, ואנשי מאה שערים ראו את עצמי כתלמידיו של ישראל משקלו, אבל הם היו חייבים לפסוק שזה נוהג גם היום, אבל אחרי שפסקנו שההלכות האלה נוהגות היום, עד מה זה ירושלים, אז אנשי מאה שערים לא מוכנים שתגידו שהם לא גרים בירושלים. לא מוכנים. אז הם אומרים, אנחנו נוותר על הגינה כדי להגיד שאנחנו בירושלים. זה ויתור. זה ויתור גדול. ושימו לב, תקנות מאה שערים, זה הציטוט השני שם בעמוד. החפץ הזה שנטיעת הגן נשאר מעל, לא עשינו אותו. למה? מטעם שהם עושים גנות ופרדסים בירושלים. הוא ברור כי הנחלה הזאת הייתה בתוך העיר, כי אינה רחוקה מהר הבית מצפון בדרך ישר, כי עם ערך שמונה רגעים. בעצם היה צריך להיות כתוב פה, ברור שהיא לא בתוך העיר, אבל לא משנה. אף שלכאורה היה נראה להתיר בזמן הזה,
וליחיד הנוטע אילן בתוך שטחו אין למחות. ואפשר שאילן יחיד יקיל בזה, על כן אין להורות בזה לא איסור ולא היתר. בואו נסכם בכמה שורות כדי שרב עמיחי לא יכעס עליי. תראו, השאלה של מה קדוש ומה לא קדוש, היא שאלה הלכתית בראש ובראשונה, כי אנחנו אנשים שומרי תורה ומצוות, ומי שפוסק זה הפוסקים. אבל השאלה מה קדוש ומה לא קדוש תלויה גם בהלוך רוח, משום שהלוך רוח בתודעה נפשית משפיעה על איך שאנחנו חושבים על עצמנו, איך אנחנו חושבים על המקום שבו אנחנו גרים, ולמילה גם איזה פסיקות אנחנו מקבלים מהרבנים שלנו, שגם הם אנשי ירושלים. אני חושב שזכתה ירושלים, שלמרות התחושות הראשוניות של זה ישן וזה קדוש, זה חדש וזה לא קדוש, זכתה ירושלים, שגם אנשים שגרים מאוד מאוד רחוק מהקדוש והישן, לא מוכנים שתגיד להם שהם לא גרים בירושלים. לא מוכנים. והם מוכנים לשלם מחירים, והם מוכנים לקרוא פעמיים מגילה אם צריך, לא פשוט, זה יחסית קל, הם מוכנים לא לגדל אילנות, הם מוכנים לא להשמיע מוזיקה בחתונות, כמו שנוהגים הרבה מאוד אנשים היום, כי זה בתוך ירושלים המקודשת, ועוד כך וכך דברים אחרים. איזו זכות זו לעיר, שלמרות ההתלבטות, ולמרות באמת העובדה שכולנו יודעים, שירושלים של היום היא לא ירושלים של פעם, והתחום המקודש הוא לא אותו דבר, למרות זה, כולנו רוצים לפשט את הקדושה מהעיר העתיקה, מהעיר המקודשת הלאה, להגדיל את קדושתה של ירושלים, לא רק ברמה הפיזית, שהיא גדלה וגדלה וגדלה, אלא גם ברמה הרוחנית. איזו זכות יש לעיר הזאת, איזו זכות יש לאנשים שכך דיברו וכך עשו. וזה לא לומר שהם צדקו באיך שהם רצו שההלכה תיפסק, אבל הנפש שלהם, אם אתם שואלים אותי כאיש ירושלים הרבה שנים, הייתה מכוונת היטב. אז זה מה שרציתי לספר על ירושלים היום, לא עכשווי, אבל אולי יש לזה איזושהי משמעות עכשווית, ולא רק לוויכוחים האם בגבעת זאב קוראים ביהודה לזו בכתבה. זה מה שרציתי לומר, ואני חושב שבשבוע של יום ירושלים כולנו קצת מרגישים יותר את החיבה לירושלים והקרבה לירושלים, ומרגישים את עצמנו קצת יותר דומים לאותם אנשים שרצו שקדושתה תתפשט ותצמח, ולוואי ונזכה ליום שבו הדיון לא יהיה דיון, משום שהכל יחזור למה שצריך להיות כפי שהובטח לנו, וירושלים תהיה קדושה, כי אכן היא תתפרס על דמשק, ואם היא תתפרס על דמשק אז שדמות מחולה תהיה בדיוק באמצע, כמו שאנחנו תמיד אומרים. ובגלל שאני גר כל כך רחוק, אני מתנצל מראש שאני לא אשאר לכל הערב, ולכן אני אסיים בברכה חמה לרב יצחק ולשלמה על הספר שבינתיים רק הסתכלתי על כריכתו, וכל עיסוק בירושלים, יש בו קדושה, ודאי עיסוק בירושלים מתוך פסוקי התנ"ך. תודה לכם.